בוא נחליף אקדח. בוא נחליף. בסדר? פשוט, אפשר להעד כסף יותר איתי, לא חייב זה. אבל לא לפחד מהאקדח. אחד אחד, לא לשכוח. בם, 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 בם. יפה מאוד, ראית? ידיים פה, סתכל, רוחות ביחד, עצור. כן, אגב, נזהר לא לעשות את זה. אתה עושה הכל, אתה מתחיל, עורך את הלב. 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 רציתי שתעשה ביד אחת. בסדר. בוא ניתן לך, בוא. נעשה עוד אחד. זה שני יד. אתה פיס. אתה בפנים? יד אחת. יד אחת. שלוש, ארבע. היית בפנים. קצת פחדת, נכון? קצת פחדת. בוא תחזור. מה? תרגע. אני רוצה שלא תפחד מהנשק. קצת קצב, אל תפחד ממנו. תעשה, בם, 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 אוקיי? עוד פעם, בוא נראה לך, אתה עומד עם הנשק? בם, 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 אוקיי? בם, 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 רוח. תכנס, לאט, בם, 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 בם. שלוש, ארבע, כן. בם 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 אתם רואים שאתם לפנים כדור הייתם? כן לפנים עומדים הייתם בראש הולכים בפנים הולכים בפנים, כדור, אוקיי? ידיים עומדות, לאט לאט, כדור אחד. זה, זה הזה. עומדים, כדור אחד, one bullet, coming back, אוקיי? אוקיי. כדור, בום, coming back, ככה. שתי ידיים. איפה? New target, come on. יהיה חזק עם... יהיה נכון. אתה מרגיש שאתה יכול לראות אותה בין הכוונות? רוצה כדור. תרכז. עוד פעם. זה בן אדם לבוא, יש לך זמן לפגוע בו. יפה. עם ידיים חזקות, גוף. אתה יודע, גב חזק, תוציא כדור. יד. קדימה, כדור אחרון. זמנך החופשי. עבודה יפה. עבודה יפה, רק כמעט. פגע שלוש, גם הוא פגע שלוש, ויש לנו, הלו, אני אחד, אתה עשית שתיים אבל לפני. אחד, שלוש, שלוש, אתה עשית שתיים לפני. The target and me, right? If you're on the left, אחרי זה, אחרי זה, זה אקדח טוב, אחרי זה, נותן שבעה כדורים, מהר, מה, עד שנגמר. מהר, וצריך לפגוע, מטרה חדשה, יאללה. זה עם יד אחת או... עומד, מוציא את האקדח.
How'd you like it? Yeah, sure. להיות מלאות, יד חזקה, אוקיי, מחזיק את האקדח, בא להרוג, יפה, עוד פעם, כשאתה די מוכן, עוד פעם, תחזיק את האקדח חזק, עוד כדור, לאט, תיקח, זאת האחרון, לאט, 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 פגעת? פה. טוב, זה נחשב כי זה מוריד דם, אוקיי? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, אוקיי, מה היה לנו? 2 פחות 17, 15, 3 פחות 17, 12, 3 פחות 17, 17, 15. לא, שנייה, שנייה. כמה היה? 2, 3, 3 ו-4. יוצא ברולה לבא, אוקיי. 12. יפה, אתה גם פגעת מלא. מה? כולכם פגעתם מלא, הוא פגע מלא. כן. זה גם עכשיו, זה הוריד דם. אני פגעתי מלא? כן, פגעת מלא. תראו כמה כדורים נראים. כמה אנשים ירו? מי האחרון? אוקיי, לאט לאט. כשאתה הולך לפגוע, תיתן כדור. פגעת. פגעת מעל הלב. תודה יפה, פגעת באותו מקום. תודה יפה. ראיתם? ביטחון בערי. ראית את הפגיעות? ביטחון בערי. מחזיק את הנשק חזק. תראה מה הוא רוצה. 1, 2, 3, 4, 5, 6. מוכן? אם אתה יורה יותר לאט ממנו, תוריד לך פגיעות. אז יהיה פה. בוא, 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 מירות. שלוש. ברוך את הנשק, תהיה... לא חשוב אם אתה תוציא את הכדור ראשון, אני רוצה שברגע שאתה מרגיש שאתה בפנים, תחרבן אותה מחוץ. תראו איזה יופי, חבר'ה. אבי. שברתי גם את המכונה. 8, 9, 10, 11, 12. פגע הכל. נייס.